מידע להורים בנושא חיסון הקורונה לילדים. ה-FDA אישר את החיסון לגילאים 5 עד 11, כך נאמר בתקשורת. אם נחסן אותם, נוכל לחזור לשגרה, להיכנס איתם למסעדות, לקולנוע, לנסוע לחול ולקצר את משך הבידוד. אבל לפני שמחסנים, צריך לשאול מספר שאלות. האם קורונה מסוכנת לילדים? האם החיסון ימנע תופעות לוואי של קורונה? האם החיסון עלול להיות מסוכן? האם הוא יגן על הקשישים ויעצור את המגפה? המידע נכתב על ידי רופאי ילדים, מומחים למגפות ולבריאות הציבור, ומבוסס כולו על מחקרים מדעיים. ההחלטה בסוף היא שלכם, ההורים. נתחיל מההתחלה. קורונה היא מחלה שנגרמת מנגיף נשימתי. היא מסוכנת בעיקר לקשישים ולאנשים עם מחלות רקע. הסיכוי של ילד בריא להגיע למצב קשה בגלל קורונה נמוך פי 1000 מאשר קשיש. רוב הילדים יחלו במחלה קלה או שכלל לא יפתחו את סימני המחלה. במקרים נדירים ישנן תופעות לוואי לקורונה בילדים. פימס היא תסמונת דלקתית נדירה שמופיעה לאחר הקורונה. הסיכוי לפימס הוא פחות מ-1 ל-15,000, וגם אם היא קורית, סיכויי ההחלמה ממנה גבוהים מאוד תודות לרפואה המודרנית. לונג קוביד, זוהי תסמונת נוספת, דומה לתסמונות שמופיעות אחרי מחלות ויראליות אחרות, כאבי ראש, עייפות, קשיי ריכוז וכו'. היא אינה מסוכנת, וחולפת לרוב תוך מספר שבועות. עכשיו בואו נדבר קצת על חיסון הילדים והמחקר שערכה חברת פייזר בגילאי 5 עד 11. מה נבדק במחקר? החיסון יעיל כי פחות מחוסנים פיתחו תסמיני קורונה לעומת ילדים שלא חוסנו. אף אחד מהמשתתפים בניסוי, מחוסנים ולא מחוסנים, לא חלה בקורונה קשה ולא בפימס. לחיסון היו תופעות לוואי קלות רבות, עייפות, כאבי ראש, כאבי שרירים, חום, צמרמורות, אך לא הופיעו תופעות לוואי חמורות הקשורות לניסוי. מה לא נבדק? רק 1,500 ילדים חוסנו, והמחקר נמשך כחודשיים בלבד. זהו מחקר קטן יחסית. לא נבדקו מספיק ילדים ולאורך מספיק זמן כדי לגלות תופעות לוואי נדירות, לדוגמה מיוקרדיטיס, דלקת בשריר הלב והשלכות לטווח ארוך. לא ידוע אם החיסון מונע הדבקה והפצה של קורונה. סביר להניח שהוא לא מונע זאת. מכיוון שאין עדות שהחיסון מונע הדבקה אסימפטומטית, כלל לא ידוע אם החיסון מונע פימס או לונג קוביד. לא ידוע לכמה זמן החיסון יעיל. בגלל כמות הידע המוגבלת, ה-FDA, הרשות שבדקה את החיסון בארצות הברית, החליטה לתת היתר שימוש בחירום בלבד, ולא אישור מלא כמו שניתן לחיסון המבוגרים. ה-FDA הגדיר המשך המחקרים במשך 5 שנים. רק ההורים מחליטים. אין לכפות או להפעיל לחץ על הורים לחסן את ילדיהם. יש להסביר למתחסנים את המשמעות של חיסון שנמצא בשלבי ניסוי. בישראל מופעל לחץ על ההורים והילדים להתחסן, באמצעות התו הירוק וסנקציות שונות, כגון בידוד לילדים שלא חוסנו, לעומת פטור מבידוד לילדים שחוסנו, למרות שהמחקר של פייזר כלל לא הוכיח מניעת הדבקה. אחרי שהצגנו לכם את הידוע והלא ידוע, אנחנו רוצים לשתף אתכם בהמלצת רופאי מועצת החירום הציבורית. הואיל והקורונה אינה מחלה שמסכנת ילדים בריאים פרט למקרים נדירים, והמחקר על החיסון יימשך עוד מספר שנים, אין מקום לחסן ילדים בריאים עד שיצטבר מידע נוסף. רק ההורים מחליטים, לא הממשלה ולא התו הירוק. לא מחסנים ילדים כדי ללכת לסרט, פארק שעשועים או מסעדה. הוגש כשירות לציבור, מטעם מועצת החירום הציבורית למשבר הקורונה.